יש לנו זמן לדיון. הכל פתוח. בבקשה. כן, השאלה שלי ליוני, הדובר הלפני האחרון, מצד אחד משתמש בז'רגון פוסט-מודרני, מצד שני הוא מקבל נרטיב מסוים, לגיטימיות של נרטיב מסוים. כשהוא בוחר לקרוא לא בשמות ההיסטוריים יהודה ושומרון או דרום הר חברון, אלא הגדה המערבית, שזה שם מופרך, כפי שהוא יודע, כפי שכל אחד יודע. או כשהוא בוחר להגיד פלסטינים על אנשים במאה ה-19, זה גם מופרך. כשהוא בוחר לתת אותה לגיטימיות לאימפריה הביזנטית, כמו לתושבים היהודים שמהם נגנבה הארץ. צריך לחשוב על זה. צריך לקחת צד, ואז אתה לא יכול לספר את הסיפור הפוסט-מודרני. יוני, אתה רוצה להשיב? כן, אני בא עכשיו או נאסוף שאלה. אני רוצה להגיד שדבר ראשון, שמות זה בהחלט סוגיה פוליטית, זאת אומרת, אם אנחנו קוראים למקום יהודה ושומרון או גדה מערבית, זה בהחלט סוגיה פוליטית, שטחים הכבושים, יש המון המון שמות, זה ויכוח כשלעצמו. בסופו של דבר, אני לא כך מבין, התפיסה שלי היא קצת שונה, זה כמובן, זה ברור. אנחנו מדברים על אתר ארכיאולוגי רב שכבתי. כשאנחנו מסתכלים על הארכיאולוגיה עצמה, כשאנחנו מסתכלים על העתיקות עצמם, גם כשהארכיאולוג דרך אגב מסתכל על האתר, אז הוא מתמודד עם מה שהוא מצא, והוא מנסה להבין מה שהוא מצא. הוא מנסה להבין מה זה, מאיזה תקופה זה וכו'. כשאני הזכרתי את האימפריה הביזנטית וכולי, אני לא כך חושב שאפשר בכלל, אני דווקא חושב הפוך, זאת אומרת, צריך להבין את הקונטקסט של המקום הזה, וגם את הקונטקסט ההיסטורי של המקום הזה. אני חושב שגם סוסיה, כאתר ארכיאולוגי, כיישוב, כיישוב בתקופה הביזנטית, במקומות אחרים, זה היה חלק מהמרחב הזה. חלק מהמרחב הזה, כמו שהוא היום חלק מהמרחב, יישוב עם סימנים יהודים, דרך אגב, אני לא משוכנע שכל מה שהוזכר כאן כסימנים יהודים זה סימנים יהודים, נכון? לא משוכנע, למרות שאין ספק שחלק מהדברים האלה הם סימנים יהודים. אבל היה חלק מהמרחב, חלק מאותם אימפריות ומאותם תקופות. אנשים באו, אנשים הלכו. אני לא מקבל את התפיסה שגזלו או גנבו, אני לא זוכר את המילה שנאמרה. שוב, אני אפילו לא חושב איך להתווכח על זה, אבל אם אני מסתכל על סוסיה עצמה, האופן שסוסיה מוצגת על ידי תושבי סוסיה, הם לא מדברים על גזל, הם לא מדברים על גניבה, הם מדברים לאן נעלמו תושבי סוסיה. זה מה שהם אומרים, והם מדברים על סוסיה היהודית. ואני חושב שכשאנחנו מסתכלים על הארכיאולוגיה של הארץ הזאת, אנחנו רואים ארץ מאוד מאוד מורכבת, רב תרבותית, וכן, האימפריות השפיעו המון על האופי של הארץ הזאת, אז אני לא... אני לא חושב שאפשר לבוא ולהגיד, הדבר הזה לקחת צעד, הוא לא כך ברור לי כשאנחנו מדברים על היסטוריה של מקום. זה מקום מורכב. אתה צריך להסתכל על כל מה שיש פה ולנסות להבין אותו. עכשיו, מה שאני כן רוצה לומר, ואולי אני כן מסכים בדבר אחד פה, ארכיאולוגיה זה לא מדע מדויק. יש אינטרפטציות, יש הנחות יסוד, יש ניסיונות להבין דברים מסוימים, אנחנו לא יודעים הכל. ולבוא ולהציג אתר מהמערבית כאיזשהו משהו ששייך אך ורק לנו כיום, אני חושב שזה לא נכון, זה לא הסיפור של סוסיה, זה לא הסיפור של הארץ הזאת. תודה רבה, יוני. אני חושב שכדי להתנהל נכון במגבלות הזמן, אנחנו ניקח 2-3 שאלות עם תשובות בהתאם. אז קודם עמיאל, אחר כך גבי. בבקשה. טוב, רציתי בראש ובראשונה להודות לדוברים, שנדמה לי שבמידה מסוימת, באשר לציפיותיו של גבי בראשית הדיון, אני חושב שיצאנו יודעים הרבה יותר על סוסיה בסופו של הדיון הזה. רציתי להודות על הבהירות של הדוברים. הייתי רוצה בכל זאת לשאול כמה שאלות לגבי הדברים של מר דמרי, לגבי חלק מן העדויות
שהוצגו בפנינו כאן. דבר ראשון לגבי העדות מאופן רישום הכתובת במנהל האוכלוסין, ככל שאנחנו יודעים, מנהל האוכלוסין הוא מנהל האוכלוסין שמנוהל על ידי מדינת ישראל, שאיננה מכירה בכפר סוסיא, וכתוצאה מכך אינה יכולה לרשום אדם תחת הכתובת של סוסיא, כך שבעצם מה שיש לנו כאן זה טעון מעגלי. אנחנו מוכיחים את העובדה שהם אינם תושבי סוסיא מתוך זה שאנחנו הגדרנו מהו כן סוסיא ומה לא. אני חושב שיש כאן חולשה מסוימת. לגבי העדות של, של מר חבקוק, הוא טוען בספרו חיים במערות הר חברון, שמונה את סוסיא כאחת מאותם יישובים שבהם שוכנות משפחות של רועים בעונת המרעה בלבד. אלא שבאותו עמוד שבו הוא טוען את זה, זה עמוד 56 בספרו, הוא ממשיך מיד הלאה ומבהיר, עונת המרעה, חשוב להבהיר, מקבילה לעונת החורף, והיא מתחילה לרוב בחודשים אוקטובר-נובמבר עם הגשם הראשון ונמשכת עד שלהי אפריל וראשית מאי. אני קצת חלש בספירה, אז אולי תעזרו לי. אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר, מרץ, אפריל, מאי, 8 חודשים מתוך השנה לפי עדותו של חבקוק, כאשר הוא מוסיף, הוא מתאר את התיאור הרגיל של מגורים בדרום הר חברון, במהלך הקיץ הרועים עוזבים למשך העונה השכונה, ובסופו של הקיץ חוזרים לגור באותן מערות שאותן, שבהם גרו קודם לכן, כל משפחה באותה מערה, בחלקם משאירים אחריהם חלק מן החפצים, ומוצאים אותם שם כאשר הם חוזרים. אגב, אדון חבקוק גם מפנה במקום ההוא לספרו של נתן שלם, מדבר יהודה. אדם שהסתובב באזור הזה בשנות ה-30 של המאה הקודמת, ואצל נתן שלם, מניין החודשים של עונות המרעה הוא רחב עוד יותר. כך הוא מתאר אותן בלשונו הציורית. מאי רואים בכל השדה. יוני נמשך המרעה בשדות תבואות החורף. יולי עיקר העזיבה. אוגוסט הרואים שהתמהמהו לצאת יוצאים כעת. ספטמבר מתחילים לחזור מתנודותיהם. אוקטובר נמשך את החזרה הביתה. דהיינו, שהות רציפה במשך 9 עד 10 חודשים בשנה. אני חושב שצריך לקצר אם אפשר. אוקיי, אז אני רק אמקח לעוד הערה אחת קטנה לגבי תצלומי האוויר שפשוט לא צילמו את מקום האתר. אני חושב שאפשר היה להימנע מהעניין הזה. לגבי הנרי טריסטרם, לדעתי, אני חושב שזו הייתה טעות להזכיר, מה שכותב הנרי טריסטרם במקום שעליו דובר, הוא כדלהלן. We rode rapidly on through Susia, a town of ruins, quite as large as the others, as with an old basilica, but less troglodyte than Atir. בסוסיא יש פחות יושבי מערות באשר בעתיר. זה לדעתי אומר, יש בסוסיה יושבי מערות במאה ה-19. תודה רבה. יוחאי, תוכל לענות עוד מעט. גבי, בבקשה. אני מוכרח להגיד שבדבר אחד, מר דמרי, אתה קצת בלבלת אותי, וזה בדברים האחרונים שאתה אמרת, ואני אסביר לך גם מדוע. אני חושב שאנחנו באיזשהו שלב של שינוי פוליטי שאנחנו עוד לא מבינים אותו עד הסוף. פעם היה מצב כזה שהצד היוני במדינת ישראל כביכול רצתה מדינה הומוגנית יהודית בקווי 67, והצד הניצי רצה את ארץ ישראל השלמה. מה שאתה אומר, ואני חושב שזה גם חלק גדול מאנשים שיושבים והאזורים האלה ודאי חושבים שיום מיומו הם יצטרכו לחיות יחד
עם הפלסטינים. ולחיות יחד עם הפלסטינים, זאת אומרת שאתם בעצם תומכים ברעיון של מדינה דו-לאומית. וזה אתם לא שונים מהתנועה הפלסטינית של פעם. כי אתם בעצם אומרים שהמדינה הזאת שייכת לשני עמים. האם, אז כאילו החזיתות התחלפו, ופתאום כביכול זה הימין שרוצה את הגישה של בובר וסימון וכל הדברים האלה, וכי זה כביכול השמאל שהוא יותר גזעני. זה מוזר. אז אני הייתי רוצה הבהרה לשאלה הזאת. יש פה עוד שאלה, בבקשה, גברתי. אני רציתי לשאול את יושב ראש המועצה הר חברון, מה בקשר לקביעה הזאת של גברת פליה אלבק, שהיא בוודאי לטובת המתנחלים, שטענה שהאדמות הן אדמות פרטיות של ערבים, זאת אומרת שהם לא באו ופלשו זאת אומרת שהם לא באו ופלשו, וזה שאתה הבאת כל מיני נתונים שיש כפרים והם לא נמצאים שם בין הכפרים, זה פשוט כי הם גרים במערות, המערות לא נחשבו ככפר, זה הכל. אז אני רוצה מבקשת שתתייחס לעניין של פליה אלבק, תודה. אז יוחאי, אני חושב שכל השאלות מכוונות אליך, בבקשה. לא חשבתי אחרת, אבל אני אומר בקצרה, ובסך הכל חשוב שנבין גם את הקונטקסט. קודם כל, ביחס להערות של עמיאל ושל הגברת, שאני לא יודע את שמה, יונה, יונה על שולם. תראו, אני מוכרח לומר, ואמרתי את זה גם בתוך דבריי, כל הדברים שאמרתם הוצגו בפני בית המשפט הגבוה לצדק. גם חוות הדעת של פליה אלבק הוצגה בפני בית המשפט הגבוה לצדק, וכל העדויות האחרות הוצגו בפניהם. אני לא ישבתי במאות של דיונים, של שעות של דיונים, ולא נכנסתי לנבחים של מה היה ואיך היה. אני יושב פה כראש המועצה, לא כשופט של בית המשפט העליון, גם לא של ראש הממשלה, ולא הולך עכשיו לענות על סוגיה רחבה יותר של הסכסוך הערבי הישראלי ככלל, אלא רק בנקודות. ולכן, מבחינתי קביעה של בית המשפט, שכל הדברים שאמרתם כאן היו בפניהם, והוא הכריע את מה שהוא הכריע, כנראה שזה לא היה מספיק חזק. אחרת, היה מכריע אחרת. ביחס להערתך, גדי, אני רוצה לומר בעניין הזה כמה דברים. א', חשוב רגע שנתחום את עצמנו בתוך הדיון עצמו, כי אחרת בפעם הבאה אתה לא תזמין אותי, אם אני אגיד כל מה שיש לי להגיד, אז אתה לא תזמין אותי לעוד איזשהו מושב אחד, ואני מוכרח להגיד שבסך הכל נהניתי. אנחנו כן נזמין אותך. לא, אני צוחק. אבל אני אומר לך באמת באופן מתומצת את התפיסת עולם שלי, ולא רוצה לדבר רגע אחד על כי הימין הוא רחב והשמאל הוא רחב, ואפשר למצוא מנעדים גדולים בין שחור ללבן ועם הרבה מאוד גוונים של אפור. אבל תפיסת העולם שלי אומרת שכלפי האוכלוסייה הערבית צריך לנהוג, אגב, לא ככובש, משום שמבחינה היסטורית לא כבשנו. מבחינה היסטורית, האום החליט ב-47 שתי מדינות לשני עמים. המדינה היהודית לקחה את המדינה שלה, והאוכלוסייה הערבית החליטה לצאת
למלחמה כנגד המדינה היהודית. הם פספסו את ההזדמנות אז, כמו שפספסו את ההזדמנות בעוד כמה פעמים. אני לא רואה הבדל בין תושבים ערביים שגרים בתוככי מדינת ישראל של מלחמת השחרור בשנת 48 לבין התושבים הערביים שגרים בשטחי יהודה ושומרון ומבחינתי חלק ממדינת ישראל במלחמת השחרור של 67. אני לא רואה הבדל, כי בשני המקומות בשתי הפעמים מדובר או על שחרור או על כיבוש. אי אפשר פעם אחת לקרוא לזה שחרור ופעם שנייה כיבוש. ולכן לא יהיה לי איפה ואיפה ביחס אל האוכלוסייה הערבית, ומה שאני אומר כאן, אני אומר כאן. אני לא מפחד שבמדינה היהודית פתאום נהיה מיעוט. אני לא מפחד משום שחיים מחוץ למדינה עוד 15 מיליון יהודים. וגם כשבשנות ה-80 כולם חששו מהמאזן הדמוגרפי ואמרו לנו שבשנת 2000 נהיה פה במיעוט יהודי, פתאום זה לא קרה, פתאום מיליון יהודים הגיעו מרוסיה שאף אחד לא חשב עליהם. פתאום היו פה עוד כמה דברים ופתאום הלידות משתנה. אני לא דואג. ולכן התפיסה שלי מושתתת על שלוש הנחות. מי שרוצה לחיות במדינה היהודית תחת ריבונות יהודית כמיעוט אתני, אבל במדינה יהודית כפי שמגדירה זאת מגילת היסוד של מדינת ישראל, יחיה בתנאי שידו מושטת לשלום. גם בארצות הברית כדי לקבל את הגרין קארד צריך להוכיח נאמנות למדינה. אז יהיה מעמד של תושבות לתקופה מסוימת כדי להוכיח את אותה נאמנות. מי שרוצה להשמיד אותי, מי שרוצה להרוג אותי או את ילדיי, מי שיורה בי בכבישים או מי שזורק על היוונים, אני אגדע את ידו. כי הקם להורגך השכם להורגו. ומי שרוצה להגר, כפי שזה קורה בהרבה מאוד מקומות אחרים, הרשות בידו. יוחאי, אנחנו צריכים לסיים. כן, כאן לא רק שם, רצית להגיד. אני חייבת תיקון, בית משפט לא קבע בשום שלב שמדובר בפולשים. תדברי לה מיקרופון. אז אפשר... אז מדוע הוא קבע לגרש את אותם פולשים מתוך אותו מקום? על מה אתה מדבר בכלל? זה פשוט לא נכון מבחינה משפטית. אנחנו כיום נמצאים בפתחו של, יש דיון שהתקיים באוגוסט שמדבר על תחיית התוכנית של הכפר הפלסטיני, וזהו, לא נקבע בשום שלב. אבל על מה, אני רק רוצה להבין, על מה היה הנשוא עכשיו של שעתיים דיון? אני באמת לא... דיברנו על ה... פשוט אני לא... אז מה, אתה לא יודע? אז אני לא יכולה להגיד לך. לא, אני יודע, זה כתוב. אפשר לדייק, אתה יכול לדייק, לא נקבע בשום שלב, מה שקרה עד עכשיו, שב-2010 הוקשה עתירה נגד מתנחלי סוסיה על השתלטויות מסיביות על אדמותיהן הפרטיות, וכן ננקטו, נחתמו צווים כדי למנוע ישראלים להיכנס לתוך האדמות האלה. זה ב-2010, כתגובת נקם של רגבים הגישה עתירה נגד מה שנקרא המאחז הפלסטיני סוסיה. איך אפשר בכלל לדבר על מאחז כשמדובר על תושבים מוגנים? המאחז והבלתי חוקי זה למי שמאמין במשפט הבינלאומי, זה רק יכול להיות של מתנחלים. ובנוסף לזה, אז התגובה הזאת הובילה לזה שאנשים הגישו תוכנית, התוכנית נדחתה, היום אנחנו בעתירה נגד הנימוקים של ועדת התכנון לדחות
את התוכנית, וזהו. בינתיים לא ניתן צו ביניים, וזה מה שהיה. זאת אומרת, מבחינה משפטית, אתה פשוט מבלבל וקובע, שם לבית משפט אמירה שזה פשוט לא נכון. יש כאן עוד שתי שאלות. כמדומני, אני מיד אשמע, אני רק רוצה לדייק. כמדומני שנשאו הדיון, היה בגין החלטת בית המשפט לגרש ולהרוס את אותם מבנים שנמצאים היום שם. זה מה שכתוב בהזמנה, זה מה שאני קראתי בהזמנה. ועל כך התייחסתי. ואני מניח שאם זה היה משהו שהיה שייך למישהו, בית המשפט לא היה קובע שאפשר להרוס בית של בן אדם, אם זה אכן היה שייך לו. זו עדיין הנחה מאוד חזקה. בבקשה. Is this on? Ah, okay. So I would like to ask two questions to Mr. Damri. Oh, this is confusing. Wait, I'm hearing the translation. You were speaking about the decision of the court. I have two questions for you. What do you think about the fact that the court is comprised of members which are not elected by the people, that they enforce a law upon the residents of Susia have no agency when it comes to decisions. Basically the government that decides, and its agencies such as the civil administration, the court, make decisions over people who have no right to vote for those institutions. So is that a fair fight when basically you have agencies deciding the future of people who can't even vote for that? Do you think it's a fair fight, you know, like pick you know, someone your own size, they usually say. That is my question. And the second question is, for what I understand, I was going to ask what exactly do you want. I think I understood that you want the villagers evicted, and so my question is, what exactly are you doing in order to achieve that? What exactly, what the details of that? Well, רק שנייה, יגאל בוני, בבקשה. נקודה דומה, אחרי שהעובדות שהצגת בעצם הופרכו, אז אתה מסתתר מאחורי החלטות של מוסדות רשמיים של מדינת ישראל, ואתה אומר, אני לא דואג כי זה המדינה. אז הנקודה היא כזאת, המוסדות האלה, מנהל המרשם האוכלוסין, בית המשפט, המנהל האזרחי, ועדות התכנון, הצבא, הממשלה, כולם הם מוסדות שהאנשים האלה אין להם שום ייצוג בהם, אין להם, הם חסרי זכויות בהם, וזה הסיבה שאתה לא דואג. אתה לא דואג ממדינה אחת, כל עוד האנשים שאתה שולט עליהם הם חסרי כל זכות בסיסית, הם לא יכולים להצביע, הם לא יכולים להחליט בוועדות התכנון, הם לא יכולים להיות בצבא, הם לא יכולים להיות במשטרה, הם לא יכולים להיות בממשלה. אז אתה לא דואג. אבל אז אפשר לבוא ולהגיד שהכל הוא הבית, להכריז על הכל הוא הבית, ולהגיד שפלשו לנו לבית. על ידי הנימוק הזה אפשר לגרש כל אחד מכל מקום, כי ההגדרה של קניין היא הגדרה לחלוטין ארטילאית ולא לא קשורה לשום מצב חוקי ושום מצב בפועל, ובאמת יכול להיות שבגץ יגרש את האנשים האלה. זה לא הופך את זה להחלטה צודקת. אוי, יש עוד שאלה אחת, בבקשה, דניאל. לא, אין לי שאלה. שמי דני אלכסנדרוביץ', אני מתל אביב. במשך חמשת השנים האחרונות אני מגיע כל שבוע לדרום הר חברון. הדמגוגיה שאני שמעתי פה, שהזבובים הם אותם זבובים של סוסיה, העברית והיהודית והיתושים, הם דמגוגיה זולה, מפני שמחיר המים, בוודאי שאתה משלם, זה לא מחיר המים שאנשי סוסיה משלמים. כריתת העצים אצל סוסיה נעשית על ידי אנשים בשליטה שלך, זאת אומרת באזור שלך, שחוות מעון היא בוודאי לא חוקית והיא נשארת שם, בעוד שסוסיה צריכה להיעלם מהמפה. תודה רבה. מה השאלה? אין שאלה. על מחירי המים דיברת? דיברת ששכנות טובה?
אין שום שכנות טובה, זו דמגוגיה. היה כתוב, העבודה משחררת. זה הזכיר לי את הדבר הזה. יוחאי, בבקשה. אני שמח שזאת לא הייתה שאלה, אלא עמדה קיצונית. קיצונית. יכול להיות. ואף על פי כן, בסדר? אנחנו, מה לעשות? כנראה שאנחנו חולקים. ביחס אל השאלות. קודם כל, אני כמנהיג, ואני מניח שכל נהג, צריך מפעם לפעם לא רק לתת גז, אלא גם לפעמים להשתמש בברקס. גם בשטח שלי, כאשר תושב שלי פולש לתוך שטח ציבורי ובונה במקום לא לא, אני משתמש בכלי שאני מחויב להשתמש בו, ואני או מפנה או הורס ומחזיר את השטח הציבורי לכמו שהיה. ולכן אין לי איפה ואיפה גם בסיטואציה הזאת וגם בסיטואציה של סוסיה. ביחס אל מה לעשות כדי לקדם את המטרה הזאת, אז כמובן שהדיון הוא דיון שנמצא עדיין בבגץ, ועושה הכל על מנת שבגץ יקבל את ההחלטה שמבחינתי מתבקשת בפינוי של אותם פולשים. לגבי המוסדות, צר לי, אבל כנראה שגם בזה אנחנו חולקים, המוסדות מפלים לרעה תושבים יהודים על פני תושבים ערבים, ולזה אני מוכן להקדיש ערב שלם. ממתי אני יכול להביא דוגמאות אחת לאחת? הרבה יותר קל לקדם תוכניות ומקודמות תוכניות מתאר ליישובים ערביים בשטחי C, הרבה יותר קשה ליישובים יהודים. שוב, יש פה כל כך הרבה נקודות, כל כך הרבה עניינים. ברור לי שאנחנו לא בדיוק רואים את אותה השקפת עולם, ואף על פי כן, אם רוצים לגוע במכלול, כנראה שצריך קצת יותר זמן. אני לא יודע מהם מחירי המים, אני יודע דבר אחד, שאני בתור תושב מדינת ישראל משלם בדיוק כמוך. אבל הערבים שלים יותר? לא, לא, משלמים פחות, משלמים פחות. למה אין לי מושג? למה אין לי מושג? על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? קיימים, קיימים, חברים, קיימים בשנה 3,000 ניתוקים מתוך רשת המים של מקורות על קטע של 10 קילומטר בלבד בין בית חגי לבין קריית ארבע. 3,000 ניתוקים של תושבים פלסטינים שלוקחים את המים, גונבים את המים ולא משלמים. אני גם אני לא משקר. אני לא טוב. אנחנו נעשה את הדבר הבא, בבקשה. גם על המים. אנחנו ניקח עוד שאלה אחת מהאדם, ואת, מה, את לא קיבלת תשובה לשאלה שלך. זאת השאלה. למה? קודם כל, יש עוד שאלה, נחזור לשאלה שלך, ואז ניתן 2 דקות לכל אחד מהדוברים לסיים, ואז נסיים. ערב טוב. אני תושב סוסיה. נראה לי יחידי פה. ורגליי דרכו באתר סוסיה יותר משלך פי מיליון, כולל יום שישי האחרון. ולכן זה בזדיון לארכיאולוג להגיד שעל המערה כתוב, מערת האורג או מערת הקדר, שזה מפעם. אנחנו מפעילים שם את הקדרים ואת האורגים, שהיום עושים את העבודות האלה בשביל להציג לתלמידים. אז סליחה שאני צריך להעיר לך את הדבר הזה. דבר אחד. אני קודם כל חייב להגיד יישר כוח גדול ליוחאי על זה שהוא עומד פה מול בגובה הראיות. אני לא נולדתי פה בארץ, הגעתי מחבר העמים
כמו שיוחאי אמר, חזרתי הביתה, סוסיה זה הבית שלי. וכמעט כל שבוע אני מביא קבוצות לאתר סוסיה, כמו שאמרתי לארכיאולוג המכובד, ואני מספר להם את כל הסיפור של סוסיה, כולל את הסיפור הערבי של סוסיה, ואפילו שיש כנראה עדויות שהיה מסגד בתוך הבית כנסת, את זה לא הזכרת אפילו, אבל יש מקום שכנראה היה מסגד. סליחה. וגם השערות שתושבי סמואה, חלק מתושבי סמואה, הם יהודים שהסלימו אותם בכוח. וכנראה זה ככה ההשערה שלנו, שזה גם מה שקרה עם יהודי סוסיה, רוב הסיכויים. ופשוט הסלימו אותם, והסיפור בהמשך. ולגבי עורך הדין המכובדת, כמה שידוע לי, ואני קצת קראתי את המסמכים, אני חוזר, אני 30 שנה בסוסיה, פליאה אלבק, זיכרונה לברכה, לעולם לא אמרה שאדמות של אתר סוסיה הן אדמה פרטית, אלא הגדירו אותם כאדמות סקר, זה מה שידוע לי. אם הייתה מגדירה את זה כאדמה פרטית, אין לי ספק שבגץ היה מחליט החלטה אחרת. לכן אני מאוד מצטער, אבל צריך להגיד את האמת. אנחנו התווכחנו, אנחנו התווכחנו עם גברת פליאה אלבק מאוד, היא לא הסכימה שסוסיה תיבנה איפה שרצינו שתיבנה, אבל נספר את כל הסיפור קצת. בקצרה בבקשה. ממש בקצרה, אבל הסיפור מתחיל מהסכמי אוסלו. בהסכמי אוסלו, הארכי רוצח יאסר ערפאת, ימח שמו, דרש מרבין להחזיר לפלסטינאים את האתר סוסיה ואת המגילות הגנוזות, לא פחות ולא יותר. כמובן רבין לא הסכים לזה, ואז ערפאת השקיע המון כסף שבא פה מכל מיני שגרורים שיושבים פה. המון כסף בשביל לשים טריס בין הסוסיה שלנו לבין האתר סוסיה. וכל הסיפור הזה של נרטיב של הכפר הפלסטיני זה פשוט שקרים ופשוט לא יאומן. על אנשים שגרים ביאטה ומבקרים וגרים בתוך עם הצור שלהם, פתאום הופכים להיות לכפר ופתאום הופכים להיות לתושבי קבע. אז לכן בגץ, שלא חשוד בעיניי כבגץ ימני, החליט מה שהחליט. תודה רבה. אוקיי. את רוצה לחזור על השאלה שלך, בזה נסיים. Sorry, because I'm not even, I'm a journalist, I'm not even disputing the, you know, the two narratives as you were speaking, I'm not even there. The question that I want to ask here, it's about, I mean, what I perceive that it's also one of your concerns, which is democracy. So how can you legitimize a decision by a court for, which is, comes from government institutions for which one of the parts doesn't even have representation, cannot vote. Do you think it's fair? That was my question. For the sake of fairness and democracy, which I think it's a very big concern of yours, what do you think of this? טוב, אנחנו ניתן שתי דקות לכל אחד מהדוברים. יוחאי, אני חושב שנתחיל איתך, מכיוון ששאלה כוונה אליך. כן, השאלה הייתה איך אתה מחויב לדמוקרטיה, אבל התושבים הפלסטינאים באזור הזה הם משוללי זכויות, איך אתה יכול להתמודד עם המצב הזה? הם לא מצביעים. הם לא מצביעים, הם לא מיוצגים בבתי המשפט, אין להם שום זכויות. אני אומר מילה לגבי השאלה, אבל רוצה לסכם במשהו אחר. אני ראש המועצה האזורית של התושבים היהודים בהר חברון. לי אין סמכות בינתיים על התושבים הערבים. באופן שבו הצגתי את הדברים, באופן של אני מאמין, שדיברתי קודם לגבי גבי, אני חושב שאפשר יהיה למצוא פתרון. הזכרתי קודם את האמירה של משה דיין בשנת 67, תחזיקו בינתיים. ויש, ואני אומר את זה פה בצורה מאוד ברורה, יש הרבה דברים מעוותים שהם לא בסדר. יש דברים שצריך לתקן אותם.
אני לא חושב שכל מה שנעשה הוא בסדר. ואני לא מדבר פה לא בשם הממשל הצבאי, לא בשם, כמו שאמרתי קודם, ראש הממשלה. הזמנתי פה לדבר בשם ראש המועצה האזורית הר חברון. אני, וזה ביחס אל התשובה של הגברת, ביחס אל משפט סיכום, אני מעוניין לומר במילה אחת. אני חושב שאם פחות נבוא עם עמדות שמדברות באופן שכל אחד מדבר עם החבר שלו, ונייצר יותר דיבור בינינו, אני מניח שהרבה דברים יוכלו להיפטר. ואם אני נותן יד ואומר שלום לאחד האנשים שהיה אמור לשבת פה בחדר הזה, לייצג מתאיוש, וכשאני לוחץ לו את היד ומציג את עצמי, הוא לוקח את היד ואומר, אני צריך לשטוף את היד, חתיכת מגיל, אני לא מדבר בשפה הזאת. אני מדבר בשפה של דיאלוג, של הקשבה ושל חינוך. תודה רבה. יוני, בבקשה. תודה. אני אתחיל עם איזשהו סיפור, אני גם אנסה לענות לשאלה לגבי זה, וגם להרצאה שניתנה, אני אתן איזשהו סיפור אישי, כי זה גם אווירה של סיפורים אישיים. כשהייתי צעיר, הלכתי לטייל בדרום אמריקה, הרבה צעירים עושים את זה, וכחובב ארכיאולוגיה, הלכתי באיזשהו מסע בעקבות אתרים ארכיאולוגיים, חיפשתי אנשים שהצטרפו אליי, ומכל האנשים שמצאתי, מצאתי זוג צפרים, שבאו עם משקפות שלהם, באו איתי למסע, כשזה היה מסע שאני מחפש אתרים ארכיאולוגיים באיזשהו מסלול, והם זוג הצפרים עם המשקפות מסתכלים על השמיים ומחפשים ציפורים. היינו ביחד 3-4 ימים, בסופו של דבר אני לא ראיתי אף ציפור, והם לא ראו אף אתר ארכיאולוגי. אני משוכנע שיש המון ציפורים בדרום אמריקה, ויש הרבה מאוד אתרים ארכיאולוגיים בדרום אמריקה. אני מספר את זה כי אני חושב שכשאנחנו מתייחסים לתושבי דרום הר חברון והוזכרו כאן החוקרים והוזכרו כאן שהגיעו כאן במאה ה-19, זה היה מדהים, מרתק ומדאיג לראות איך חוקרים מסתכלים על מה שהם רוצים. זאת אומרת, מגיעים לחורבת הצוסיה ושואלים את המקומיים איך קוראים למקום הזה ואומרים חורבת הצוסיה. זאת אומרת, המקומיים, מי שהיה צריך להגיד להם איך קראו למקום הזה, כי כמו שאמרתי, זה לא היה בכתובים. הרבה פעמים חלק גדול מהחוקרים שגם באמת הוזכרו פה לא מזכירים את התושבים ומתעסקים בארכיאולוגיה, כי זה מה שעניין אותם. היו גם צפרים דרך אגב שהגיעו לחורבת הצוסיה ובאמת ראו רק ציפורים. ואני חושב שזה, ולהמשיך הלאה, ועד היום יש איזושהי תפיסה שאורך החיים הנוודי, נוודי למחצה, נתפס כמשהו לא לגיטימי. זאת אומרת, יכול להיות בן אדם עם 4 בתים, איש לא יגע לך בבית, אבל אורך החיים הנוודים נתפס כמשהו לא מקובל, למרות שאין ספק שתושבי סוסיה גרו במערות האלה, ואני הזכרתי את המערה, מערת הקדרים, מערת הירות, יש שם עוד כל מיני מערות, שזה המערות שתושבי סוסיה גרו בהם, וזה האדמות שלהם, אין ספק בעניין הזה, וכן, יש טעם לפגם לפחות, אם לא יותר, כשאתה מציג מקום כאן בוא נעשה כדרות, במקום שהוא בעצם בית של בן אדם. דרך אגב, גם בצלומי האוויר אי אפשר לראות אנשים שחיים במערות. אני רוצה גם להגיד שזה הסיפור של סוסיה. סוסיה זה מקום שאין לו טקסט. אין מה לעשות, אין טקסט. לא לגבי העבר של סוסיה, ולא לגבי, לא לגבי העבר היהודי או העבר הביזנטי, וגם לא לגבי העבר של לפני 100 שנה. כשנוח למתנחלים הם משתמשים בזה שאין טקסט ומציגים את ירושלים, את סוסיה כעיר מוסטורית שאנחנו לא יודעים מה קרה לתושבים, ומציגים אותה כחד משמעית כעיר יהודית. אני הייתי מציג, אין טקסט שמזכיר את סוסיה, כאמרתי קודם, שסוסיה השם, בואו שיש כתובות, אבל אין כתובות באמת שמזכירות טקסט את סוסיה, ולכן הם מציגים את סוסיה כשזה נוח כעיר יהודית שנעלמה.
אני יכול הייתי להציג הרבה מאוד מהממצאים בצורה אחרת, אולי מן הראוי באמת לנסות לחקור איזה בדיוק תרבות הייתה שם, אני חושב שהייתה הרבה יותר מורכבת ממה שהם מנסים להציג, בלי לבטל את הקשר היהודי. וכשצריך להתייחס לטקסט ולהזכיר שלא היו, כמו שלא הזכירו את סוסיה בתקופה הביזנטית כעיר יהודית, אז עם זה אין למתנחלים בעיה, אבל כשבמאה ה-20 כן הזכירו, לא הזכירו את סוסיה, אז פתאום זה אישו. בסופו של דבר, תושבי סוסיה זה אוכלוסייה נוודית, שאנחנו צריכים להתייחס אליה כחלק מהמרחב של המקום הזה, ואני חושב שגם העדויות הארכיאולוגיות וגם העדויות אחרות מזכירות את זה בצורה מאוד ברורה. תודה רבה. כמה, בבקשה. כמה. אני חושבת שהמקרה של סוסיה הוא... מקרה תקדימי, זה אחד מהכפרים הראשונים שבעצם מועמד להריסה טוטלית. הוא מובא לפתחו של, בגץ. ואני חושבת ש... זה המקום לבוא ולדון ולראות איך בגץ הולך, לראות איך הגירוש במידה ויתרחש, איך הוא פשוט עומד עם חובת ישראל כלפי אוכלוסייה מוגנת. שמענו כאן זה נרטיב מומצא, ואני חושבת שהעוול והפגיעה הכי חמורה שיכולה להיות זה לבוא ולהגיד לבן אדם אסור לך למחות והנרטיב שלך מומצא כאשר הוא גורש פעם ועוד פעם ולקחו לו את האדמות והבתים והילדים שלו הולכים להיות תחת חסדי המדבר. אני חושבת שזה העוול. ברמה האנושית צריך להסתכל על האנשים ולהבין שזה מה שהכיבוש הולך לעשות לאנשים האלה. המדינה הקצתה להם שטח חלופי ליד יטא. אז שנייה, אני חייבת, הקצתה להם אדמות מדינה שזה לא שלהם, הם יושבים על אדמות פרטיות, באופן חד משמעי יש לי כאן את החוות דעת. אם זה שלהם, אז בית המשפט משאיר את זה, אבל כנראה שזה לא שלהם, ולכן הם לא הולכים למדבר. אבל זה לא נכון, אתה טוען טענות לא נכונות, פשוט. מה לעשות? זה לא הוחלט. מה לעשות? אנחנו צריכים לסיים. לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה להודות לדוברים כולם. גם למכון ון ליר, לגבי מוצקין המנהל, ליוני מנדס, איפה הוא יוני? יוני, תודה רבה, ולשולמית על כל העזרה בתכנון הערב. יש לי הרבה מה להגיד על סוסיה, אבל זה לא הרגע ולא המקום להגיד את הדברים, אבל אני כן רוצה לחזור לנקודת ההתחלה, לסיום, ולהזכיר שוב שבתוך הדברים שנאמרו ומאחורי הדברים ומעל הדברים יש את השתיקה הכפויה של תושבי סוסיה עצמם, ואני מקווה שכולנו יכולים לשמוע את השתיקה ואת האלם המיוסר הזה. לילה טוב.